אי פעם תהיתם לעצמכם לאן נעלם סרטן הפריך 2? אני מזכיר לכם שהסרטן הפריך 2 הופיע בפעם הראשונה בסרט הראשון של בוב ספוג, וזו גם הייתה הפעם היחידה. די מוזר, אה? מאז הסרט המקום לא הופיע בכלל בסדרה, ואני מדבר איתכם שהסדרה כרגע יש מעל 280 פרקים ששודרו, ועוד יותר מ-30 שבדרך, ובאף אחד לא מוזכר הסרטן הפריך 2. אז אני אשאל אתכם פעם אחת, אתם מוכנים ילדים? כי ישירות לתיאוריה אנחנו צוללים. כמו שציינתי, לאחר הסרט הכל חזר לקדמותו באופן די מפתיע, כאילו כלום לא השתנה. בוב ספוג עובד בסרטן הפריך עדיין בתור טבח, ואין שום אזכור נוסף גדול בסדרה לגבי המלך נפטון. עכשיו ברור שכנראה ההסבר ההגיוני זה שזו סדרה אפיסודית. מה שזה אומר זה שבכל פרק קורה משהו אחר, ובכל פרק מחדש הכל מתאפס כאילו לא קרה כלום. אבל היום אנחנו לא באנו לדבר על ההסבר, אנחנו לא באנו לדבר על ההיגיון. היום באנו לתת תיאוריה מטורפת ומקורית שעוד לא ראיתם מעולם. היום אנחנו הולכים לדבר על איך הכל קשור לחזרה אחורה. אז הפעם אנחנו חוזרים ל-2004. הסרט של בוב ספוג היה מוכן ליציאה, והצופים בבית לא יכלו לעצור את התרגשותם. ובסרט קרה משהו מיוחד, משהו שלא היה בסדרה. פרט אחד שנראה אולי לפעמים קצת קטן או שולי, אבל הרבה יותר גדול ממה שהוא נראה. הסרטן הפריך 2. ובסוף הסרט, בסצנה האחרונה, נראה כי בוב ספוג מקבל את התפקיד המנהל. הוא מסיים את הסרט במילים, זה היום הכי טוב בחיים שלי, בעודו קופץ באוויר משמחה. בכל מקרה, לאחר הסרט, הפרקים כמובן המשיכו, אך לא נראה שום סימן לסרטן הפריך 2. וכמובן שיכול להיות שזה קשור לזה שהסרט הוא הסיום הגדול של הסדרה. אבל מה אם אני אגיד לכם שהסיפור של בוב ספוג סופר לא נכון, ושהסדרה בעצם הפוכה? תחשבו על זה דקה. העונות הראשונות, מלבד שהן היו העונות הכי טובות, הכינו בצורה מסוימת את הבסיס לסרט, שהוא מהווה את הסוף. המלך נפטון עוד הופיע בעונה הראשונה של הסדרה בפרק המרית של נפטון, בנוסף לזה שהדמויות בוססו ועברו איזושהי התפתחות במהלך העונות האלה. בעוד שבעונות האחרונות והמודרניות יש יותר שטויות רנדומליות. מלבד זאת, הסרטן הפריך 2 לא קיים, ובוב ספוג עדיין עובד כטבח בסרטן הפריך, מה שמראה לנו עוד סימן שאנחנו לא באירוע אחרי הסרטן הפריך 2 בקו העלילה, מה שבעצם יכול ליצור לנו קו עלילה חדש, שמראה שהפרקים המודרניים של בוב ספוג הם ההתחלה והאמצע, בעוד תחילת הסוף הם העונות הראשונות, והסוף הגדול של הסדרה הוא בעצם הסרט הראשון. זה בעצם יכול לשקף לנו התפתחות דמותית הפוכה, כמו שנראית היום. בוב ספוג המודרני הרבה פחות מפותח מבחינת אישיות או מבחינה רגשית, יחד עם שאר הדמויות, לא כמו בעונות הראשונות. בעוד בעונות הראשונות יש את הפיתוח הזה. אנחנו הסתכלנו על הכל לא נכון, ואם עדיין לא הבנתם, הסרטן הפריך 2 מעולם לא נעלם, הוא פשוט עדיין לא היה קיים. זה מסביר למה לא מדברים על זה בסדרה, למה זה נראה כאילו אף אחד לא זוכר את שרשרת האירועים החשובה הזאת, ויותר מהכל את העובדה שבוב ספוג נשאר באותה הנקודה שבה התחיל. זה יכול להסביר ולהציג לנו את קו העלילה האמיתי של הסדרה, ואת העובדה שבמקום שאנחנו ממשיכים בזמן, אנחנו הולכים אחורה יותר ויותר, וחושפים את הסיפור המלא מהסוף להתחלה. זו התיאוריה המשוגעת על הסרטן הפריך 2, שיכולה להסביר לנו את הלא מוסבר. מה אתם חושבים? האם זה הגיוני
או לא. תכתבו לנו בתגובות מה חשבתם, וכמובן, תזכרו, זו רק תיאוריה. ואנחנו ניפגש בתיאוריה הבאה. ועד אז, תהנו מהתוכן. אין לי עוד מה להגיד. אז כן, סיימנו את הסרטון שלנו להיום. ועד שניפגש אי שם בפעם הבאה, אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה ולקבל התראות, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון ולכוון אותו לכל ההתראות. ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא.